שלום לכם וערב טוב. בפיצוץ דרמטי לפי דיווחים של כתב"ם ישראלי בלב רובע הדחיה, מעוז חיזבאללה של ביירות, חוסל הערב סגן ראש הלשכה המדינית של חמאס, סלאח אל-ערורי, אחד המבוקשים הגדולים ביותר, מי שהיה אדריכל פיגועי הגדה והאיש ששמו מוזכר לא מעט ב-88 הימים האחרונים בהקשר למסע ומתן לעסקת חטופים. אנחנו ערב עם כל העדכונים והפרשנויות של הכתבים והפרשנים שלנו על הדריכות והערכות הגדולה כאן בישראל לתגובה על החיסול הזה, וגם עם עורכי המהדורה שלנו, ישראל חסון לשעבר סגן ראש השב"כ הצטרף, יעקב עמידרור לשעבר ראש המל"ל, עוזי רבי ואלוף במילואים גיא צור, ואנחנו רוצים לפתוח עם כל העדכונים האחרונים שמגיעים אחרי התמונה הזאת של החיסול הזה בלב הדחיה של ביירות. פותחים בך פרשננו רועי שרון עם כל מה שאנחנו יודעים לומר עד עכשיו על הפעולה הזאת והתוצאות שלה, כשברור שהסיפור בשלב הזה זה נסראללה. כן, סיפור מאוד גדול, ההישג הכי דרמטי של ישראל שלא לוקחת אחריות באופן רשמי על החיסול הזה של סלאח ערורי, בכיר חמאס, מדורג מספר 2 בחמאס, אבל מבחינה מבצעית והפוטנציאל הנזק שלו, לא רק פוטנציאל, מחולל לטרור כל כך גדול של חמאס, שווה הרבה יותר ממספר 1 מבחינת כמחולל טרור, ולכן זה ההישג הכי מרשים של ישראל מתחילת המלחמה, גם כי מדובר כבר באמצע מלחמה, כשהוא יודע שהוא מבוקש, הוא שמע את האיומים ואת הרמיזות מהצד הישראלי, וישראל לפי פרסומים זרים מצליחה לחסל אותו בעומק ביירות, בשטח שהוא, כמו שציין, שטח שהוא בשליטה מוחלטת של נסראללה, ובהקשר הזה סביר להניח שמעלים כוננות כאן בישראל, למרות שישראל לא לוקחת אחריות, כי שמענו את האיומים המפורשים של נסראללה על כך שתהיה תגובה חריפה עם ישראל, תחסל גם בכירים פלסטינים על אדמתו, ולכן יהיה קשה לו לא להגיב. מצד שני, הוא כן יכול להגיב בצורה פחות חריפה ממלחמה כוללת, כי החיסול כאן הוא של איש חמאס ולא של איש חיזבאללה, וגם נסראללה צריך לעשות את השיקולים שלו. אם הוא עכשיו רוצה לראות את ביירות נראית כמו סג'איה, אז למרות האיומים יכול להיות שהוא ימשיך לנהל לחימה בקווים שאנחנו רואים מאז 7 באוקטובר, או לחילופין לתת אור ירוק יותר מפורש לחמאס לבנון להגיב נגד ישראל. אבל בשורה התחתונה, הישג מרשים מאוד של ישראל, לפחות לפי פרסומים זרים, ודריכות בגבול הצפון, וחשש שנסראללה כן יבחר להגיב בצורה יותר חריפה. זו הדילמה של נסראללה וישראל בינתיים בעמדת המתנה. תודה רועי, ועכשיו אנחנו עליך רועי קייס, קייס ראש תחום העולם הערבי, תן לנו תעודת זהות של הישמיעו. תראי, אל-ערורי, בן 57 מאל-ערורה, הוא באמת אחד מהבכירים, מה שנקרא הדגים השמנים בחמאס, שבשנים האחרונות דרך כוכבו בארגון, עד כדי כך שהוא יהפך למספר 2 של אסמאעיל הנייה, אבל למעשה הוא משמעותי יותר, כיוון שהוא אחראי גם על מטה הגדה, מי שמכווין פיגועים ביהודה ושומרון, ממקום מושבו בלבנון, שהוא מקבל חסול מנסראללה. מי שלמעשה יצר את כל הסיפור הזה של חיבור אחדות הזירות, אנחנו יודעים שהוא אחראי על כל הסיפור של השלוחה של חמאס בלבנון. דיברנו לאחרונה גם על הניסיונות שלו בסוריה, ולא פחות חשוב, מקורב מאוד למחנה הפרו-איראני, עובד איתם, מה שנקרא בצמוד, ולכן מיכל, איך שלא מחברים את הנקודות, יש פה חיסול דרמטי, נגיד קצת פרטי, מה קרה שם למעשה? אנחנו מדברים על כתב"ם שתקף את המבנה, שבו שעה אל-ערורי יחד עם עוזריו, עוד בכירים בחמאס, כרגע לא ברור לחלוטין מהם, אנחנו כן יכולים לומר, לפי דיווחים אחרונים, שככל הנראה אחראי, השלוחת חמאס בלבנון בשם אבו עמר, גם כן חוסל בתקיפה הזאת בדחיה בביירות. יש שם 6 הרוגים, התקיפה כוונה למבנה, 3 טילים מדויקים, ראינו שם את הקומה, חוסל בצורה מדויקת. ותראה, יש פה שאלה גדולה לפתחו של חסן נסראללה, שמענו אותו בחודשים האחרונים אומר, אם תקרה כזאת פעולה, אני אגיב ובעוצמה, ולא פחות חשוב, מיכל, זה לא קורה בדרום לבנון, זה קורה בדחיה, בלב הפוליטי. תחת המטריה שלו של נסראללה, שנתן לאיש הזה לבחירי חמאס בביירות. תחת המטריה שלו, ולכן חסן נסראללה יש פה דילמה מאוד משמעותית, ברקע גם הלחץ בלבנון להפסיק כבר את הלחימה מול ישראל, חסן נסראללה בערב לא פשוט. צריך להזכיר שהשיקול של לבנון, שיקול של מדינה, זה לא כמו הסיפור של עזה. בדיוק, בדיוק. יש פה סיפור אחר לחלוטין, מיכל, וזהו ערב דרמטי במלחמה. תודה רועי, נחזור לך לעוד עדכונים בהמשך. עכשיו אנחנו רוצים להיות איתך, איתי בלומנטל, כתבנו לענייני צבא. אתה נמצא בקריה בתל אביב לקראת כינוס של הקבינט בצל החיסול הזה.
נכון, מיכל, בעוד זמן קצר יחל כאן דיון של קבינט המלחמה, ובהמשך הקבינט המורחב, דיון כאן בבסיס הקריה בתל אביב, דיון שנקבע מראש. הדיון במקור נקבע לשאלות בסוגיית היום שאחרי ברצועת עזה, אבל הנוכחים כאן צפויים לקבל סקירה מההתפתחויות השונות בשאר גזרות הלחימה של צה"ל, גם בדרום וגם בצפון, מבחירי מערכת הביטחון, גם מראש הממשלה, גם מהרמטכ"ל, שב"כ ומוסד. בצל הדיווחים על החיסול בלבנון וללא קשר לכינוס הקבינט, בישראל נערכים לתגובה מצפון וגם מרצועת עזה, והאמירה שנשמעת מכאן מבלי שאף גורם לקח אחריות על חיסולו של סלאח אל-ערורי, הוא שמי שחיסל את אותו בכיר חמאס לקח בחשבון שתהיה תגובה, והוא נערך לכל האפשרויות, גם לתגובה מדודה, תגובה מתונה, וגם למלחמה כוללת. זה המסר שאנחנו שומעים מכאן. אנחנו כמובן, מיכל, נוסיף ונעדכן בהמשך.